קיליאן אמבפה הוא אחד השחקנים הכי טובים בעולם, ובסרטון שלהם אני הולך לסקר את קיליאן אמבפה פוטם בקבוצה הכי טובה בעולם. חברים, תנו לייק לסרטון הזה, אני מנסה להוציא אותו כמה שיותר מהר לכבודכם לפני שאתם עושים את ה-SBC הכי חשוב של השנה. אז חבר'ה, תנו לייק לזה ותקשיבו לתגובה שלי על כל השחקן הזה עד הסוף, כי חבר'ה, פעם הייתי מומחה בדבר הזה, אז בואו נחזור לזה היום. תנו לייק, סאב, פעמון, ויאללה. בוא נתחיל. אתם רואים את כל המשתמשים שיש לי? רוצים גם? לא בעיה, אני אדאג לכם. מפיפה 21 אני עובד עם חברת קוינס ישראלית בשם פוד. מהר יש לנו את המשחקים עצמם, שזה מה שחשוב. ואן דייק איתו, אני יכול לשים את בלאן, אבל מלדיני זה ה-go to שאני אלך איתו היום. פעם הבאה אני רוצה פה את קונדה החדש, כי זה הבלם שאני הכי אוהב בפיפה השנה. קונדה האדום, מי שיכול להביא אותו, תביאו אותו, פשוט בלם עדיף. במגן ימין אני הולך להביא במהירות האור את יורנטה, ובמגן שמאל אני גם הולך להביא שחקן מצוין, שזה כמובן מנדי ולא תאו הרננדס, וככה ההגנה שלנו נראית, שזה נראה ממש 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 טוב. ובאמצע, היום, אם אנחנו כבר בגרסאות של הפוטמים, אנחנו נשחק היום עם בלינגהאם ולא ולוורדה, ולידו שחקן הכי טוב בעולם במשחק, כמובן חולית עם הגרסה האחרונה שלו, זה אפילו לא חולית הרגיל שהוא גם מטורף, זה חולית רמה מעל. עכשיו, ככה הקישור שלנו נראה עם ההגנה, באמת קבוצה מפלצתית לגמרי. RW הכי טובה במשחק לדעתי, הנסן עם הגרסה הזאת, הקלפים האלה, הפרומו המטורף הזה של אמבפה, של קונדה, של הנסן, זה הפרומו הכי מטורף שהיה עד עכשיו, חוץ מהפרומו שיבוא מחר, כי מחר באמת בא פרומו יוצא דופן, אבל זה לדעתי הפרומו הכי טוב שהיה עד עכשיו. ו-LW זה הולך להיות ג'ינולה, ואפילו לא ג'ינולה הרגיל, ג'ינולה עוד יותר משודרג, שתבינו איזה משתמש חולה, זה אפילו לא ג'ינולה הרגיל, שגם הוא מספיק מטורף. עכשיו בחוד, בכל סרטון, חוץ מהסרטון של היום, כנראה שאת R9 הייתי שומר את הטוב לסוף, והייתי מתחיל איתו אחרון. והגענו לשחקן האחרון, שבגללו כל הסרטון הזה קורה, בגללו סובו ועוד 10 כנראה חד פעמי יעלה מחר. אנחנו עם אמבפה פוטם, אמבפה 92 פוטם, שעולה כמעט 4 מיליון, 3.952 ו-20 צ'אלנג'ים כדי לעשות אותו בכלל. אז אני, המשימה שלי כיוצר תוכן של הדבר הזה, במהירות האור, לעשות לכם את הסרטון הזה כמה שיותר מהר. עוד לא שיחקו איתו, תראו איזה פרש. משחק אחד לא עשיתי איתו, אז הביקורת שלי תהיה הכי כנה ואמיתית שיש, אם שווה לשים 4 מיליון על השחקן הזה ולא להביא אמבפה רגיל או אמבפה השני. עכשיו, הסטאטים בפנים, יש לו 95 פיניש עם 94 אג'ילטי, 83 בלנס שזה חיסרון, 93 בול קונטרול, 94 ריאקשן, 94 דריבל, וואו! 84 לונג שוט, 94 פוזישן, והפייס כמובן על כמעט 99, קלף מדהים! באמת קלף מדהים. לגבי הפלייסטייל שלו, יש לו את הטרבלה שזה חשוב, יש לו את הקוויקסטפ שזה הצעדים הקטנים האלה בזמן שהוא יוצא קדימה, שזה באמת פלייסטייל מטורף. אין לו הרבה טרייטים, שזה מאוד מאוד מפתיע לשחקן כמו אמבפה, גם כל הקטע הזה של פינס שוט אין לו, אבל צ'יפ שוט, פאוור שוט, אין לו את כל הדברים האלה, שזה מעניין מאוד. הפלר והרפיד שלו, הרפיד זה גם היציאה עם הכדור במהירות האור, גם טוב מאוד שיש לו את זה, וגם הפלר שזה כל התגובה שלו באוויר וכל קטע הטכני הזה של הסקילים וכאלה, גם כיף שיש לו את זה. עכשיו הוא נכנס לקבוצה שלנו בדיוק, והקבוצה נראית ככה, זאת קבוצה ממש ממש טובה. אתם תראו בסיקור הזה שזה לא מעניין שיש את הקבוצה הזאת, זה פשוט סתם להקל עליי במשחק עצמו, אבל אני הולך לשחק על אמבפה כמה שאני יכול. אז באמת מסכן מי שהולך להיות מולי, סתם אני צוחק כמובן, אבל אני הולך לשחק עליו כמה שאני יכול כדי להוציא ממנו את הכי טוב שאני יכול. אני רוצה לשים לו מרקסמן, לשפר לו גם את השוטינג, גם את הדריבל וגם את הפיזיקל. אני יודע שהוא צריך שיפור גם בפאסינג, אבל אני מעדיף את המרקסמן. זה אמבפה הזה, זה בינתיים מה שאני עושה איתו. אם לא יעבוד, אני פשוט אשנה לו משהו שעוזר בעיקר לפאסינג. הספסל האדיר של היום זה אלן, פוטלס, ולוורדה, ניימר, מסצ'רנו, סון ובלאן. זה היה הספסל שלנו היום, זאת הקבוצה שלנו היום, ועכשיו אנחנו נתחיל את מה שבשבילו התכנסנו, לבדוק כמה הקלף הזה טוב. אז יאללה חבר'ה, בואו נתחיל לשחק עם אמבפה פוטם. Ladies and gentlemen, it's match day. משחק ראשון, בואו נראה. בואו נראה, אליסון, וידיץ', מיליטאו, יורנטה, מודריץ', רודריגו, פדרו נטו, סלאח, פוטם, וואו. כל הכבוד, איזה חרוץ. אמבפה. באתי להגיד עם הראשון, אבל איכשהו זה לא נכנס. יאללה, תתחיל לזוז, תתחיל לזוז. תתחיל לזוז. זה היה טעות שלי, אבל זה היה ממש טוב. זה היה ממש טוב. יופי. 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 סוף סוף. זה אחד.
הוא יצא, אבל לא היה פה מספיק כדי להגיד משהו, הוא יצא, כן. לא מספיק. זה המשחק השני. מסי, ניימר, סלאח, מודריץ', אוקיי. כן, אז זה טוב. בוא תרפיד. סיבוב גם עליו. יואו, הייתי צריך לתת פס, אבל כאילו זה היה פרפקט. רבלה? יואו, וואו, לא רע. בום. כן, גם בשמאל, סיומת טובה. זה אחד. גול. וואו, כפיים. בדרך כלל זה לא נכנס. לא ככה לפחות, צריך עוד נגיעה, עוד זווית. בראבו. פינס? לא. זווית לא טובה והפס היה לא טוב. יופי, גול. יופי, אמבפה שלושה, מהיר וטוב, שחקן לא רע בכלל. צריך עוד משחק, צריך עוד משחק, עוד כמה משחקים אפילו. בוא נראה אם הוא יצא, אני מקווה שהוא יצא. כן, הוא יצא. יאללה, עוד אחד, אליסון, ון דייק, מיליטאו, טורה, מודריץ', קול, רודריגו, אנסן. אוקיי, גם קבוצות טובות. וואו, שהוא שם את זה, אני לא מאמין שהוא שם את זה. וואו. לא רע, לא רע בכלל. יופי. יצא לה מהקו. סיים, סיים, סבבה. סבבה שסיימת את זה. סיים. יואו, שתי קורות! דיץ', שפירלו, רמירז, אלה וריאן, פיגו, נטו, רודריג, אוקיי. לך, לך, לא למסור. לא למסור, פינס! איי איי איי, אולי טיפה יותר חזק. וואו. גול. יואו! שאלה טובה של טיבו, אולי הייתי צריך עוד טיפה להתקדם. מוזר, מוזר מאוד. וואי, מה היה שם את זה? מטורף. כן, גול. האחד איתו זה משהו שאי אפשר לעשות, זה פשוט לא פייר. יואו, וואי. שמאל, יואו, לקורה! זה לא קשור לאמבפה הפנדל, סתם גול הסטטיסטיקה. יאללה, תודה רבה. נעיצה טובה, נעיצה טובה. גול. בראבו, כפיים, גול הכי טוב שלי היום. טוב מאוד, זה הסיומות, על זה אני מדבר. עכשיו תקשיבו, הגענו לפינאלה. קלף של אמבפה, קלף מצוין. נהניתי מאוד לשחק איתו, המאזן שלי איתו היה 7 משחקים. ו-15 גולים, זה מה היה המאזן שלי איתו כבר מאז בן צירק איתו עוד כמה משחקים. להגיד לכם, יש לו קלף עם הפרומו הזה של הטרבל, זה הפרומו האדום הזה, להגיד לכם שהקלף הזה יותר טוב מהקלף הקודם שהיה במשתמש הזה, חד משמעי לא, אפילו השני יותר טוב. אבל
הוא הרבה יותר טוב מהגולד שלו, הבדל מאוד מאוד גדול, כמו שהקלף השני שהיה במשתמש הזה, הרבה יותר טוב מהגולד שלו. להגיד לכם שהוא שווה 4 מיליון? ממש לא. אבל הוא שווה בסביבות ה-2.5, 2.78 גג, לא הייתי מתפזר איתו יותר ל-3 ומעלה, לדעתי הוא לא שווה את הסכום הזה. אם זה יוצא לכם 3 ומעלה, לדעתי תביאו את הגולד, זה לא ההפרשים האלה, זה ממש לא הבדל של מיליון או 2 מיליון, אז אם יש לכם את האופציה הזאת, ומקווה שנהנתם מהסיקור הזה, כי אני אישית נהניתי מאוד. חבר'ה, תודה לכם על הכל, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, אפילו פעמון, נתראה בסרטונים הבאים ובלייבים הבאים, תודה על הכל, יאללה, ביי ביי.